מה קורה? כולכם הגעתם במצב רוח של פאן? אז כמה דברים שחשוב להגיד. אנחנו נוסעים עכשיו לדיזינגוף סנטר, שם זה יתקיים. אתם תחולקו ל4 קבוצות, בסדר? החלוקה היא אקראית לגמרי, לירון יעבור ויחלק אתכם לפי מקומות ישיבה. אתם תעברו בין כל מיני תחנות מצחיקות ומגניבות. We don't sleep when the sun goes out. הראשונים שהולכים לענות על מגנצ'ת הפאן של פנטה. ולספר לעולם שיש דרך לעשות, יש דרך ללכת ממקום למקום, ויש החל מהיום את הפאנווי, שזאת הדרך המיוחדת לעשות דברים קצת אחרת. והמגנצ'ה הזאת זה רק התחלה של פעילות הרבה יותר ארוכה, שתלווה אותנו עכשיו הרבה מאוד זמן. אז כמה דברים לגבי, כמו שאתם רואים, בטיחות ומגנצ'ה ומה שיהיה פה. יש פה צוות שתים שככה ילווה אתכם. כמה מילים לאומה. בואו אחריי, רק צהובים. שם בקבוצה. נראה חטיף ככה. ג'וני, לחנת אסטה מנוקה. למה זה? תן סיכום ליום. תראה את העיניים שלך, זה. ג'וני, הנה אנחנו כאן בנהריה. בא לך לשתים על זה איכשהו? תראה איזה חתיכים אנחנו, ג'וני. תראה איזה יפים אנחנו, תראה איזה אנשים יפים. תראה, פנטה, פנטה. כנס. אתה תעמוד באמצע ככה. אני פנטה. בואנה פה. פאן דיי, פאן. never say no to fun. יופי, יאללה. פאן דיי. עוד משהו. פאן דיי! פאן ווי! יאללה, סוף. תכניס לתיק. קיצר, היה יום מטורף. בתל אביב, נהנינו, עשינו חיים. ג'וני, אנחנו מעריכים אותך, אוהבים אותך. דולב, אין צלמים כמוך. ג'וני, אנחנו נשמע עליך רבות. ונרקוד אצלי המוזיקה. יאללה, יא, חברים שלך. דולב, רוצה להגיד משהו? ג'וני, תעשה לנו גוף.